וירוס ה-RSV הוא גורם שכיח לפיתוח זיהומים ומחלות שונות של דרכי הנשימה. ברוב המקרים, ההדבקה תבוא לידי ביטוי בתחלואה קלה. אך ילדים ומבוגרים משייכים לקבוצות סיכון, עלולים לפתח תחלואה חמורה יותר, עלולה לגרום לסיבוכים שונים, לסכן את בריאותם, ולעיתים אפילו את חייהם. כיצד ניתן להימנע מהידבקות בווירוס ובסיבוכים נלווים, ואיך מטפלים בתחלואה הנגרמת כתוצאה מהזיהום? התשובות בסרטון הבא. RSV או ה-Respiratory Syncytial Virus עשוי לגרום למחלה קשה עד לכשל נשימתי באוכלוסיית סיכון. באוכלוסיית הסיכון המחלה יכולה להוביל לאי ספיקה נשימתית עד מוות. לכן יש חשיבות גדולה מאוד להימנע מהדבקה של האוכלוסייה הזאת, ובמידה ויש הדבקה, להבחן אותה מוקדם ככל האפשר. לא קיים חיסון ל-RSV, חיסון פעיל. קיים היום חיסון פסיבי, הניתן לאוכלוסייה הזאת, האוכלוסייה בסיכון, בחודשי החורף, חודשים המוגדרים מנובמבר עד מרץ, אחת לחודש הם מקבלים זריקה של נוגדנים, המכוונים כנגד RSV, נמצא שאלו המטופלים בחיסון הפסיבי עוברים את המחלה בצורה קלה יותר ואינם מגיעים בדרך כלל לכשל נשימתי או הנשמה ואשפוז בטיפול נמרץ. לעתים הזיהום הוויראלי מסתבך בזיהום חיידקי, ובמקרים אלו, אם יש סימנים לדלקת חיידקית, יש צורך בטיפול אנטיביוטי על מנת להתגבר על המחלה. המניעה הטובה ביותר והחשובה ביותר היא שטיפת ידיים לפני שניגשים לתינוק פג ששוחרר מבית חולים או למבוגר או ילד השייכים לאוכלוסיית הסיכון. על מנת למנוע הידבקות, עליו לגשת לפג או לתינוק או למבוגר שבאוכלוסיית סיכון עם מסכה כשהוא מתקרב אליו, ולהימנע בכל דרך מלהשתעל. למעלה מ-90% מהילדים בגיל שנתיים כבר עברו מחלת RSV, כלומר ההדבקה בגן ובמעונות היא גבוהה מאוד, ולכן במידה ויש אחאים גדולים לתינוק ששוחרר מבית חולים, יש להקפיד לראות שהם לא חולים, לא מתעדשים, לא מביאים את המחלה הביתה. אצלהם זה יכול להתבטא בצורה קלה ביותר, ואילו אצל התינוק בגיל חודשיים יכול להתפתח ברונכיוליטיס עם קושי משמעותי בנשימה וצורך באשפוז. לכן יש להקפיד מאוד בחודשי החורף, שזה זמן ההדבקה ב-RSV, להימנע מלהדביק את התינוקות ואת אוכלוסיית הסיכון.